חברים, זה נצטער לי פשוט, אז עושים עוד חלק. אז בקיצור, זה היה לי ככה. אז תמיד שאמא שלי עשה לי עצמה, ואז אני מוציאה, עבר יום אחד, אני ישנת, הגיע הבוקר, ואז שאני מוציאה אותם, פשוט יש לי טלטלים. למה? כי כשהייתי קטנה, אז כשהייתי בילד זה תמיד היה לי ככה. אז זה, מישהו שואל. אז עכשיו אני אעשה את כל הדברים, כי אני מקווה שזה לא יסגור לי שוב פעם. אז כן, ואז אני ארד למטה ונלך לבית ספר. אז חברים, עכשיו אמא שלי הולכת לעבודה ואני לבית ספר. אז עכשיו אנחנו הולכות, ואני אחזור לכם שאנחנו נבוא לשם, כי לא יודע מאוד זמן. טוב, אז אנחנו הולכות. טוב, הגעתי לבית ספר. היה לי פה לבד, כמו שאתם יכולים לראות. רק פה, אפילו מכוניות לא עוברות פה. טוב, רק מכונית אחת עברה שם. כן, מה אתם אומרים? היה טוב להגיע בשעה 7:02, כאילו, אני רציתי להגיע לפה בשעה 6:50 ומשהו, או ב6:40 ומשהו, אמא שלי אמרה תישארי בבית. אז אמרתי, ואני גם לצאת, מתי שהיא הולכת לעבודה שלה, אז היא אמרה, טוב, אז ביי. אז פשוט באתי, ומה מסתבר, השעה כבר 7:43. אני לא יודעת איך קוראים את המספר הזה, אז אני אהיה ראשונה בכיתה, פעם הראשונה בחיי. לא, באמת, זה פעם ראשונה בכיתה ג' כבר, אני בכיתה ג', אז מה אתם אומרים? היום אני הולכת לאודישן, אז בגלל זה אמא שלי היום קמה מוקדם והולכת מוקדם, כי יש לי אודישן, אני חייבת לחזור מוקדם ולבוא מוקדם. אז אוהבת אתכם, ונתראה מחר, כי מחר אני גם הולכת לעשות סרטון. אני קודם עושה סרטון, אבל לא נתתי את תלמה היום, מסכנה. לא באמת, אמרנו שנלך ביחד, אבל אין לי כוח לחכות ב7. כן, אז איזה מזל לי. אני לא יכולה להדביק את הטלפון שלי. איפה אני להדביק אותו? אחרי הסרטון אני הולכת לשחק רובלוקס. הנה, מכוניות. זה עובד לי. טוב, אז בואי נשלחם, אני רואה פה.